עזוב. תוציא כבר. ישבנו שעה. חכו לנתן, עוד. אולה, תהיה לו את הדברים בפנים, אולה. די, שזה זוכר אותם. יש עוד, חכו. גם אני עכשיו הולך להכין לך. אל תכין אותו, מה תכין? זה מספיק שתיים. מה מספיק שתיים? זה ארטיום, הולך לחטוף שטיפה. מה לעשות? הכנסתי לא. ארטיום, אתה יודע שזה לא אישי. תריח את זה, ליאור, רק תריח, אחי. רק תריח את הריח. אוליה, רגע, אוליה, בוא תביא שנייה. למחר. תגיד לי, המניאק, תגיד לי מה אתה רוצה לעשות. תעצרו את הוידאו, עד שזה, שסתם לא... זה טוב, שיתפוס לך הכל. וואי. תן לאוליה ראשונה אבל. זה מעבב, רפאל, זה מעבב. זה טוב. זה לא היה מעבב. הצבע חשוב. אני מצלם. ארטיום, חייבו לך קפה, משהו דבק. בארומה לא מכינים כזה קפה. זעזור! שלום. הפך על הראש. פיש, נתן. מדהים. הרצפה זה חשוב, כל הלכלוך. כרגיל. שימו את הדלי על הראש. זהו. ארטיום, מה אתה רוצה להגיד בנידון? בקבלת... רפאל, תעצור אח שלי. ארטיום, אתה מסריח, ארטיום, פוג.